כבוד היושב-ראש, כנסת נכבדה, אני בעצמי עולה חדשה. אני מסתכלת פה על שרת הקליטה והעלייה. ולמרות שעברו לא מעט שנים, ולעולמי עד, אני עדיין אהיה אותה עולה חדשה. אמנם נולדתי בארץ ועד גיל 8 גדלתי באשדוד, אבל אז הוריי, שהם היו עולים מליטא ועלו בשנות ה-70, החליטו שכולנו יורדים לדרום אפריקה. ומגיל 8 ועד גיל 17 ידעתי שאני חוזרת ארצה, לא משנה מה. אפילו ניסיתי להפגין, הבאתי את כל הכיתה שלי, כיתה ג' באשדוד, להפגין מול החלון של הוריי באשדוד, נגד הירידה מהארץ, וזה ממש לא עזר. יצאנו לדרום אפריקה, עליתי לבד ארצה בגיל 17, ומאז ועד היום אני עדיין עולה חדשה. ואני רוצה לומר לכם, שכמי שתופסת את עצמה כעולה חדשה, וכמי שלא חיה פה הרבה שנים, בתקופה מאוד משמעותית של חיי, ברגע שמגיעים ארצה ומבינים שהדבר הזה, המקום הזה, הוא לא מובן מאליו, הוא לא תמידי, הוא לא ברור, הוא לא יהיה בכל מחיר ולא משנה מה נעשה. והתפיסה הזאת שלפיה יש לנו חבות כלפי העמיות היהודית באשר היא, יהדות התפוצות, לא עוזבת אותי מגיל 17. ואני זוכרת, כשבאתי לארץ, תמונה אחת מאוד מאוד ברורה עומדת לנגד עיניי. אדם חילוני ואדם חרדי עומדים אחד מול השני וצורכים אחד על השני מילים שאם אמא שלי הייתה שומעת אותי מוציאה אותה מהפה, כמו שאתם מבינים, עלינו מליטא, אוי ואבוי לי, לא הייתי יכולה לחזור הביתה. ואני זוכרת כנערה בת 17 כמה הדבר הזה כאב לי. לא האמנתי שאני מגיל 8 חולמת על החזרה הזו לארץ, ואנשים, אחים, רבים אחד עם השני, אבל בכזו עוצמה שהפחידה אותי אז. מאז חייתי בארץ למעלה מ-20 שנה. עד לפני 3 שנים חייתי בלוד. ובלוד, עיר מעורבת, חיים שליש מאוכלוסייה דוברי רוסית, שליש יהודים ותיקים, התושבים שעלו בשנות ה-50, 60, 70, ושליש ערבים. וחברים, מה שהיה עכשיו במאי האחרון בלוד, הזכיר לי את אותם הפחדים של אז. לפעמים אני אגלה לכם שגם מה שנאמר פה במליאה מזכיר לי את אותו הפחד שהרגשתי אז. ואני אומרת את זה לא מתוך תוכחה ולא מתוך ביקורת, אלא מתוך אהבה, מתוך ידיעה שהכוח שלנו הוא באחדות שלנו. ואם זה נשמע למישהו כמו קלישאה, אז לא אכפת לי. אני אגיד את זה שוב ושוב ושוב. אנחנו מדינה קולטת עלייה. אנחנו המזור, אנחנו המחסה, אנחנו a sanctuary of the Jewish peoplehood wherever they may be.
וגם חיים פה אנשים אחרים. ועלינו לנהוג בדבר הזה ביראת קודש. ואני שווה ואומרת, אני אומרת את זה מתוך אהבה, אמונה, חרדה. בואו נשמור גם פה במליאה וגם מחוץ לה על אהבה. זה מה שהוא למעלה התכוון בעיניי כשהוא ברא את כולנו בצלמו. תודה רבה. תודה רבה על הדברים המרגשים והסיפור היפה.